ברוכים הבאים לעוד סרטון הדרכה מבית ניוטק. בסרטון זה נעבור על תפעול מכשירי זנדורס סופר בייס V. בכדי להפעיל את המכשיר נלחץ לחיצה קצרה על כפתור ההפעלה הירוק. צג המכשיר יופעל, וניתן יהיה לראות את מצב הספק הכניסה, הספק היציאה, כמות האחוזים שנותרו בסוללה, ועל פי המידע הזה המכשיר ידע לתת לנו את זמן העבודה שנותר למכשיר. צג המכשיר הינו חיוני לתפעול תקין של המכשיר, ויציג נתונים חיוניים כגון מצב הסוללה, מצבי עבודה שונים, תקלות ועוד. נרחיב על כך בהמשך. מתחת לצג המכשיר ישנם עוד 3 כפתורים. כפתור תאורת ה-LED ידליק ויכבה את תאורת ה-LED במכשיר. כפתור הקישוריות מיועד לחיבור המכשיר ליישומון זנדור. וכפתור הפעלת שיקי ה-AC. לחיצה קצרה על הכפתור תפעיל את מערך השקעים. לכפתור ה-AC ישנם מספר מצבים. לחיצה למשך 2 שניות יישמע צפצוף כפול ויוצר על הצג 60 הרץ. מצב זה מפעיל את מערך ה-110 וולט. שימוש לא נכון במצב זה עלול לגרום לנזק למכשירים הביתיים בשימוש לא תקני. בכדי לחזור למצב 50 הרץ, יש ללחוץ על כפתור ה-AC למשך 2 שניות עד לשמיעת צפצוף כפול נוסף. לחיצה על כפתור ה-AC למשך יותר מ5 שניות תעביר את המכשיר למצב לוח חכם של זנדור. במצב זה שקעי ב-AC יכבו. לעוד פרטים ניתן לעיין בהוראות ההפעלה של הלוח החכם של זנדור. בכדי להעביר את המכשיר חדרה למצב ה-AC, יש ללחוץ לחיצה במשך יותר מ5 שניות על כפתור ה-AC. מתחת לכפתורים ישנם חיבורי USB. ישנם 2 חיבורי A ו4 חיבורי C לטעינה והפעלת מכשירי USB. כעת נעבור לצד המכשיר. בצידו הימני של המכשיר נמצאים חיבורי ה-DC של המכשיר. עכבר אנדרסון לחיבורי DC בזרם גבוה עד 30 אמפר, יציאת צ'ק המצאת, בדיוק כמו ברכב, ו2 יציאות DC קטנות. את כל מערך ה-DC ניתן להפעיל על ידי לחיצה קצרה על כפתור ה-DC. מתחת לכפתור ההדלקה נמצאת כניסת חיבור הרשת. שימו לב, יש לשמור מרווח של לפחות 10 סנטימטר מכל צד בכדי לאפשר למכשיר להתאוורר באופן תקין. בגב המכשיר נמצא לוח הטעינה. מימין נמצאת כניסת טעינה מעמדת רכב חשמלי. ניתן לטעון את המכשיר מעמדת רכב חשמלי בקצב מהיר של עד 3600 ואט. לחצן הגנת עומס היתר יכניס את המכשיר למצב של תקלה במידה והקצב הטעינה ימלא על ערך זה. בכדי לאפס את התקלה, יש ללחוץ על כפתור האיפוס. משמאל נמצאת כניסת טעינת ה-220 וולט, בורר מהירות הטעינה אשר ניתן להגדיר מהאפליקציה, ולחצן הגנת עומס יתר אשר עובד כפי שצוין קודם לכן. בחלק התחתון ישנם 2 חיבורים נוספים. כניסת טעינת סולרית או טעינה מהרכב, וכניסת חיבור תאי ההרחבה. כעת נעבור לתפעול יישומון זנדור. את יישומון זנדור ניתן להוריד באופן רשמי דרך חנות האפליקציות, או באמצעות סריקת QR קוד אשר סופק עם הוראות ההפעלה. פיתחו את היישומון. יש לאשר את התקנון ולאפשר ליישומון את כלל ההרשאות הנדרשות, פעולה זו חיונית לתפעול תקין באפליקציה. במידה וזו פעם ראשונה שאתם נכנסים לאפליקציה, יש לבצע רישום. במידה ואתם כבר רשומים, לחצו על כפתור ההתחברות והזינו את שם המשתמש והסיסמה. יש לאפשר את כלל ההרשאות הנדרשות. בכדי להוסיף מכשיר, יש ללחוץ על סימון הפלוס. לרוב, המכשיר יזוהה באופן אוטומטי. במידה והמכשיר לא מופיע באופן אוטומטי, לחצו ל2 שניות על כפתור הקישוריות עד שישמע צפצוף, ונחפש את הדגם שמתאים ונלחץ עליו. יש לוודא שהמכשיר טעון לפחות עם 5% בסוללה. במסך הבא יש לבחור את אופן החיבור. במידה ואינכם נמצאים במקום בו יש רשת Wi-Fi על גבי תדר 2.4 GHz,
בחרו באפשרות העליונה. אחרת, בחרו באפשרות חיבור בלוטוס בלבד. ניתן יהיה להגדיר חיבור לרשת גם בהמשך. בחרו את רשת הווי-פיי והזינו את הסיסמה. במידה וברשותכם יותר ממכשיר זנדור אחד, ניתן לשנות את שם המכשיר במסך זה. בצג הראשי ניתן לבצע פעולות בסיסיות כגון בדיקת הצריכה, בדיקת הטעינה, הפעלת שקעי היציאות, מצב אחוזי הסוללה ועוד. בכדי להתקין תוכנה, יש ללחוץ על גלגל השיניים בחלק העליון ולגלול לתחתית העמוד. לחצו על Fireware Update. במידה וקיים עדכון זמין, לחצו על עדכן עכשיו. יש לעדכן כל מודול בנפרד, ובין עדכון לעדכון יש לבצע כיבוי והפעלה למכשיר. ניתן לכבות את המכשיר ישירות ממסך ההגדרות. במידה ויש לכם עוד שאלות, ניתן לפנות לצוות המקצועי שלנו לקבלת ייעוץ או לעיין בעלון למשתמש. תודה שצפיתם בעוד סרטון מבית ניוטק. לסרטוני מידע נוספים, בקרו בערוץ היוטיוב שלנו או באתר ניוטק.